סוק כעת. ויתר על הזריקה, הולך על חדירה, יופי של סל. יופי של סל לסטן סוק. יותר מדי בקלות למרות שראינו את בלום משחק סנטר במכבי גם. בעיטות צבא. אז במכבי גם בנבחרת. הכדור הזה לשלוש, קצר מדי, אליהו, טוב מאוד לריבאונד. קיבל שחקן לבד את הכדור מתחת לסל, למזלנו הוא החטיא. זה עיבוד כדור של יותם אלפרין. מספר 6 שלהם הוא דורבק. יש להם שני דורבקים שאין קשר ביניהם. ונה, ארבק, מספר 9. אליהו עושה כאן עבירה. ואלפרין מכניס את הכדור הזה פנימה, חבל, מסירה שאמורה להיות ככה מתוחכמת ויציאה, יכולה לענות לנו ולא עולה לנו, כדי שיהיה להם זמן לסדר אותה. סוק מוציא את זה. דורבק כעת, מספר 6, נלחץ על ידי אלפרין וכספי. עכשיו דורבק, דורך מכספי, כספי שם את היד וחוסם אותו. האסטונים עדיין עם מאזן ריבאונדים נמוך. ישראל עומדת בינתיים על מאזן נהדר. כולם קופצים, בסופו של דבר לוקח זריקה ראשונה ושם את זה בפנים. והוא סוק. עבירה של נעימי. עם נעימי. נעימי מוציא את הכדור הזה ללימונד. חסימה, שחקן נמוך. זה לא שחקן נמוך, הוא לא צריך לעבור את הסל. לימונד עושה עבירה. טוב. 5 לזרוק. אלפרין יודע. מחטיא, כדור חוזר אוחיון. יודעים שיוגב שיפר מאוד את הקריאה שלו בשנתיים האחרונות. אבל עדיין הנשק הסודי. את הכדור הזה עכשיו. עוד עיבוד כדור. עוד עיבוד כדור של אליהו הפעם. העבירה מקריב שם אלפרין. השופט לא שרק לעבירה הזאת. ראש לקנגור, ההצלחה שלו בדקות האחרונות. עוד עיבוד כדור הזה. תראה, אנחנו לא חוזרים להגנה. שלא יאומן, 22%. לא יאומן. הליק מקבל את הכדור. הליק הוא השחקן הגדול ביותר כאן על המגרש מבחינת הממדים שלו. וככה הוא גם זורק כדור כדיר. 120. סטן סוק עם הכדור. חודר ומוציא את זה. חטיפה של אלפרין. ואלפרין מטייל אל הסל. של כספי בפנים על טלץ. מנע ממנו לקבל את הכדור שם בתרגיל שלהם. אוי ואבוי. למה אוי ואבוי? חסימה של קנגור, הוא מתגלגל פנימה לזריקה ו3 נקודות של בנט. עם הכדור. שחקן מהיר מאוד הבחור הזה, מוציא את הכדור טוב החוצה. יש גויאבות ויש גויאבות. מקבל את הכדור הזה אליהו. יופי. הולך פנימה משחקן גבוה לשחקן נמוך. זריקה ל3. בפנים, זריקה טובה של סטן סוק. עוד פעם 10 הפרש. סוק השחקן בריבאונד התקפה. זהו, בנה נותן הכדור הזה לסוק. סוק כל הדרך, מוציא את זה לארבט לזריקה ל3. מיקום טוב שהוא עולה לשחק. ובינתיים סוק מסדר התקפה ב-12 הפרש. שם את הכדור בפנים ושוב ירדנו ל10. והנה התקפת המעבר של האסטונים. ונה נותן לכדור לסוק ל3 נקודות. יורה ומחטיא ונריבה. לימונד מנצל את העובדה שסוק מעד. נעימי רודף אחרי סוק. השופט תופס אותו בעבירה. מוציא אותו ללימונד. ולימונד נעצר בעבירה. פנימה ועכשיו ההתקפה מתפרצת של האסטונים. סוק מקבל את זה לזריקה, מסדר לעצמו את המצב ומחטיא. כדור חוזר היה של האסטונים. עבודה יפה של ונה. אם הם עושים פה סל זה עוד יותר גרוע. ונה מקבל את הכדור, מוציא את זה לטלץ. טלץ זריקה פעם ראשונה מבחוץ. טלץ משחק עם 4 עבירות, מספר 8. חוסם ונכנס פנימה כדי לקבל את הכדור אל היד. הכדור בורח החוצה. קנגור מקבל את הכדור בחוץ. סוק זורק ל3. הכדור בחוץ, לימונד על הריבאונד. אוחיון.
סוק הולך איתו אל הסל, סוק זורק את זה, ואוחיון לוקח לו את הכדור, יפה. ישראל בכל המשחק. סוק מול לימונד, לוקח זריקה משוגעת, כדור חוזר של כספי. מחטיא, ריבאונד של טיוס היה וברח לו. עוד סוק אחד, מספר 10, מוציא את זה החוצה. וכדור מצוין. חופשי לחלוטין. רק 5 לישראל, עכשיו דקה ו-20 לסיום. והחמש הופך להיות 3. ו2, הכדור בחוץ. והריבאונד של האסטונים. ועוד זריקה אחת, הכדור נכנס! 3 שניות. מקבל פניני. כל כך קשה, כל כך קשה. הנה אליהו, קצר, עבירה עליו. See parem meeskond võidab need individualistid. Teodosic leiab Bielitsalt kaugvise ja 3 Salund ka valmis. Sokk taha uuesti välja Hallikule ja Hallik tegelikult on meil kõige parema protsendiga kaugelt valiksarjas ka viskeid. Imestama raeb, et tõesti Montenegro 2 korda Serbiat võitis. Kusjuures Podgoritsas toimunud mängul nüüd Stendimu Sokult kaugvise ja läheb rõnga pihta vaevu. Siis oli ju Serbia võõrsil Montenegro vastu 16-3 ees, aga kaotas lõpuks 10 punktiga mängu ära. Nii üllatav kui see ei ole, Sokk, Talts, veesööta koondus neid teeb, kui nüüd Talts näppab palli vahelt ära ja Stendimu Sokk läheb ja kohe kiiret Tepitsi vastu ja saab pea kätte. Paneb. No, selline on valikturniir temal olnud. Jah, et kui enne just rääkisime siin sellest individuaalsest ja nüüd on siis Viik uuesti jõus, kui 3.50 mängida esimest veerand aega. Kangur. Talts ja ilusti toimis. Atšvan. Ja ka Eesti on vahetanud number 6 Gert Torbek on väljakul, kes sageli meil algviisikus on kohtumisi alustanud. Vene jätkavad Sokult eemalt vise. Mööda ette ka veel ei saa ja siis sa jääd sinna selja taha ja seal pea hinnaga mängid põhimõtteliselt. Teodosic sealt Aastaid erinevate meeskondade eest on see Žalgirises, Valmieras olnud ja Ventspilsis ja on ka ausalt öeldes omal ajal mingil jälgib Sokku. Torbek üritab taha välja tulla, nüüd Kangur läheb katet panema. Ja Kangurile korvi juurde, veel hästi lõikab söödu vahelt ära. Sokk, Venele, Arbet näitab ennast, läheb Kanguri kätte pall. Teisel poole Sokk, kas tahab sammudesse sisse minna, nüüd läheb sööt välja. Eemalt tuleb vise Taltsilt. Ilusti sisse. Arbet Järvel 10 punkti ja kaugelt 4-2 ära. Nedovic korvele välja. Tuleb ka natukene meie korvalisõbrale lähemale. Sokk välja, Hallik, no nii, ja tuleb!